אנחנו רוצים לדבר היום על השמחה, וזה אחד הנושאים המרתקים ביותר שיש, וגם החשובים ביותר. אנחנו נוטים בדרך כלל לחשוב ששמחה זה שייך לננחים. בסדר, זה לא כי זה מצווה. העיקר שאתה תשמור שבת, והעיקר שתתפלל, והעיקר שתבצע את הדברים בצורה טכנית, ושמחה זה דובדבן על העוגה. אז ובכן זה ממש לא ככה, דובדבן זה לא דובדבן, זה העוגה בעצמה. זאת אומרת, מצוות השמחה היא כל כך קריטית, שעל זה נחרב בית המקדש, ועל זה הוא ייבנה. ואחרי ההקדמה הבומבסטית הזאת, אני רק אתביא דוגמאות. אבל קודם כל שנבין, שמחה, כולנו מכירים את הפסוק שאומר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, ובטוב לבב מרוב כל, ועבדת את אויביך, פסוק שמדבר בתוכך, אז יש את הפירוש המפורסם של האריזל שאומר, עבדת את השם, אבל לא בשמחה, בטוב לבב. שמחה זה קריטי, קריטי, אין יותר קריטי מזה, זה בסיס, זה הכל. דבר התורה, מה שנקרא, קצת מספרי. מה הפירוש מספרי? המילה שמחה, איפה היא מופיעה בתורה? אז מסתבר שהיא מופיעה פעם אחת בספר בראשית ועל שקר, פעם אחת בספר שמות, עוד פעם בויקרא ובמדבר, והרבה מאוד פעמים בספר דברים. וזה לא שום דבר לא מתממש. שמחה מגיעה כשדברים מתממשים. אדם מתחתן, הוא שמח. אפיפון. אז הילד שמח, כן? אומנם זה שטות וזה יקרה בעוד שעתיים, אבל יש לו משהו שהוא קיבל, מתממש משהו, אדם שמח. שנאמר, ישמח השם במעשיו. כשדבר מגיע לכדי מימוש. בתוכנית זה דמעות. בתוכנית זה ציפיות, זה תפילות, זה חלומות, אפילו נבואות. כן? ואין השכינה שורה עליהם מתוך שמחה. אז לכם בספר בראשית יש שמחה, אבל מזויפת. איפה המילה שמחה מופיעה בספר בראשית? כשלבן אומר לי יעקב, למה לא סיפרת לי שאתה רוצה לחזור הביתה? הייתי משלח אותך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור. מה היית עושה שמחה גדולה בשביל שאתה יוצא? כן? וכולנו יודעים שהכל מילים, נכון? כי באמת לא הייתה שמחה, ואם יש שמחה זה מצגת שווא. אין דבר כזה. איפה פעם לפני שאנחנו בוקשים במילה שמחה? זה בספר שמות. ספר שמות, יש פעם אחת המילה שמחה, והיא מאוד נדירה, כי שוב, ספר שמות הוא לא ספר שעדיין מתרקם את השמחה. עדיין אין. זה כתוב אצל אהרון שהוא רואה את משה, אומר השם למשה, וראה ושמח בליבו. הוא רואה אותך וישמח. על מה הוא שמח? הוא שמח שאתה מצליח. הוא לא מקנה בך שהוא אומר, אני האח הגדול, למה הוא ולא אני. כן? הוא שמח בליבו, חכמנו אמרו, פה נוצרת פעם ראשונה השמחה. שמחה אמיתית, שמחה כנה, של אח ששמח בשמחת אחיו, לא בשמחת עצמו. וזה השמחה שמופיעה פעם ראשונה. בזכות זה זכה אהרון לברך את ישראל, כי יש לו יכולת לשמוח בשמחת אחרים. טוב להם הוא שמח. יש כאלה שטוב לאחרים, זה עושה לו קנאה בלב. יש כאלה ששורים טוב לאחרים, הם שמחים. זה המקור השמחה. באמת, בספר דברים, כל המקומות שבהם מופיעה המילה שמחה, כל פעם שיפתחו בספר דברים ותתקלו במילה שמחה, היא תמיד תהיה בהקשר של נתינה. כן? בבקשה. ושמחת בחגיך, אתה ובנך ובתך ועבדך ועמתך ולוי והגר והיתום ולמנה אשר בשריך. בסדר? הנה שמחה. לפני כן, ולוי ואשר בשריך והגר ואתה ולמנה אשר בקרבך במקום אשר יבחר השם שכן שמו שם. כן? עוד פעם. וכן על זה הדרך רוב המקרים שבהם מוזכרת המילה שמחה היא בהקשר הזה. עד כאן. בסדר? שלב ב'. זה בס... מה? בהקשר
בהקשר של נתינה? רוב הפעמים שמוזכרת המילה שמחה, היא בהקשר של נתינה, ובהקשר של בית המקדש. יש פסוק של שמחה שלא קשור בהקשר של, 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 של מקדש, ושל נתינה, זה שאדם צריך לשמח את אשתו. כתוב, ושמח את אשתו אשר לקח, אז אני מציע לכם לראות את רש"י, רש"י כתוב שם, לא כתוב ושמח עם אשתו אשר לקח, אלא ושמח את אשתו אשר לקח. ורש"י מדגיש את הנקודה אותי כדי לומר, אתה חתן, מה תפקידך? לא שתשמח אתה ואי ביחד, שתכין כוס קפה לך וכוס קפה לה, עוגה לך ועוגה לה, כן? אלא ושמח את אשתו. אתה צריך לשמח אותה. לא לשמח גם את עצמך וגם אותה. רש"י מדגיש במקום, וזה מאוד מדגיש את הנקודה של שמחה היא באה מנתינה. כן? אני מכיר הרבה אנשים ש... אומרים, רגע, לא, גם אני וגם היא. זה לא הולך ככה. זה לא גם אתה וגם היא. אתה תפתח לשמח אותה. כשתשמח אותה, אתה תשמח בעצמך. עד כאן פרק א'. פרק ב'. המילים שמחה גדולה, איפה הם מופיעים? אז בדקתי, המילים שמחה גדולה מופיעים בתורה כולה, בתנ"ך כולו, כמדומני 9 פעמים. מאוד מרתק לבדוק איפה מופיעים המילים האלה, אבל המקום הראשון מופיעה המילה שמחה גדולה, סוף דברי הימים א', הוא תורם את הזהב, את הכסף וכו', והוא, נקרא לכם את הלשון, זה סוף, זה דברי הימים א', פרק כ"ח, כ"ט. לא מצאתי, דקה נמצא. הנה. וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלם התנדבו לאדוני, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. כן? שמחה גדולה מופיעה שוב בנתינה, בשעה שהם נותנים תרומה להקים את, את, את הבית. לצערנו, המילה שמחה גדולה לא מופיעה בשעה ששלמה המלך בונה את בית המקדש. היה צפוי שיהיה, אבל לא מופיע. לעומת זאת, היא כן מופיעה בשעה שממליכים את שלמה. שם באמת כתוב, וזה באמת חיסרון, וחכמנו אמרו, שזה חיסרון של, נקרא לכם את ה... הנה. ויעלו כל העם אחריו, אחרי שלמה, שהם מלכים אותו, והעם מחללים מחללים ושמחים שמחה גדולה, ותיבקע ארץ בקולם. היינו מצפים שהביטוי הזה יופיע בחנוכת הבית, הראשון, לא מופיע. וזה סוג של כאב מסוים, שחכמנו אמרו שהשמחה שהייתה לשלמה בזה שהוא נשא את בת פרעה, הייתה יותר מהשמחה שהייתה בחנוכת המקדש. למה? איך זה יכול להיות? זה חיסרון שהיה. כן. הם לא היו שם. היה שמחה. היה להם שמחה יותר גדולה בהמלכת שלמה, ולא בבית המקדש. זה חיסרון רוחני פנימי. אבל זה מציאות. מה לעשות? יש עוד פעם המילה שמחה גדולה. מקום אחד קצת מבזה, אפילו.
זה בספר יונה, שיונה צומח לו כקריון, הוא שמח שמחה גדולה. וזה בכוונה להעצים את האבסורד, כאילו, אחי, דחילק, על מה אתה שמח שמחה גדולה? הקיקיון שבין לילה היה ובין לילה עבד, פרופורציה, זה מה שאלוקים אומר לו, כן? אלוקים נוגע לו בנקודה שהכי משמחת אותו, כן? ולוקח לו אותה. ואומר לו, אז זה אתה שמח ועל זה אתה אבל, ובקש את נפשו למות, לא על עיר שלמה, איבדת קצת פרופורציה. זה ספר יונה, נכון? לכן מודגש שם שמחה גדולה, מודגש השמחה גדולה גם כן אצל חזקיהו, כשהעם חוזר בתשובה, מאוד מתאים שיש שמחה גדולה, כן? תשע פעמים, פעם אחת יש, המילה שמחה גדולה מאוד. מישהו יכול לנחש איפה? איפה מופיעה המילה שמחה גדולה מאוד? פורים. קצת קשור לפורים, אבל לא פורים. קשור לפורים. מה? בגאולה, ממש כן, ממש לא. איפה מופיעה המילה שמחה גדולה מאוד? לא, לא, לא. גם מגילה כתוב שמחה, כתוב שמחה גדולה מאוד. אז אני בכוונה שואל, כי זה במקום הכי לא צפוי, בסדר? מה זה? לא, לא ישעיהו, לא איוב, לא ישעיהו, אני אגיד לכם. טוב, אחרי שראיתם שלא זה, זה בסדר גמור. אז המקום הוא... לא. אפשר עוד לנחש, אין בעיה, מותר לכם. שבוע לפני פורים. כן, לא שבוע, אבל אני אגיד לכם. י"ד אדר. תקשיבו. אחרי הניחושים... אז בואו נעשה רגע את המסגרת של פורים ואת המסגרת של הסיפור הזה, בסדר? איך פורים, מתי פורים מתרחש? אז בגדול פורים מתרחש בין שני נקודות חשובות. יש אחרי 70 שנה לסוג של 70 שנה, נקרא לזה ככה, 70 שנה לחורבן, לאיזה אחד השלבים בחורבן, קורש אומר עם ישראל, אלוקים אמר לי, קורש מלך גוי, מלך האימפריה העולמית, כן? מלך פרס, אלוקים אמר לי, תעלו לארץ ישראל, תבנו בית המקדש. אני קורא, מוצא מכתב לכל עמו לאמור, לכו תבנו בית מקדש. אני אקרא לכם את הלשון, היא מופיעה פעמיים בכמה כמות מופיעה, מופיעה בתחילת ספר עזרא, ובשנה אחת לקורש מלך פרס, לחלות דבר אדוני פי ירמיהו, העיר אדוני את רוח קורש מלך פרס, ויעבר כל בכל מלכותו וגם במכתב למור. כה אמר קורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ תני אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליה לבנות לו בית בירופלם אשר ביהודה. מי בכם? מכל עמו, יהי אלוהיו עמו, ויעל לירופלם אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. איזה הכרזה, בומבה, מבהילה. מה היינו מצפים שיקרה בפות ההכרזה? כולם מורזים את החפצים, עולים לירושלים, בונים את מקדש. הוא, מה? אבל זה לא קרה. מה קרה? 42,000 איש, אנשים עולים לארץ ישראל, מתחילים לבנות את בית המקדש, כן? ואני אקרא לכם את הלשון הכי מבהילה, כן? הם בהתחלה שמחים, בתרועה גדולה, בהלל, לאדוני, על עוסד בית האדוני, ורבים מהכהנים והלווים וראשי האבות הזקנים אשר ראו את הבית הראשון ביוסדו, זה הבית ביניהם, בוכים בקול גדול, ורבים בתרועה בשמחה להרים קול, מי יותר? ואין העם מכירים כל תרועת השמחה, לכל בכי העם, כי העם מראים תרועה גדולה והכל נשמד למרחוק. בקיצור, הם מקימים, מייסדים את חל השם בבכי ובשמחה, והבכי מתגבר על השמחה. מה התוצאה? קורש אומר, העם הזה פרייר, העם הזה לא רציני, מוציא מכתב ביטול למכתב הראשון, אין בניית בית מקדש. כן?
עוצרים את בניית בית המקדש. עולה אחשוורוש, המן, מרדכי, אסתר, ליהודים הייתה אהבה ושמחה ושם ויקר, מת אחשוורוש, עולה דריווש, בשנה השנייה לדריווש, פה זה שנה הראשונה, בשנה השנייה לדריווש, דריווש אומר, קדימה, אסתר, תבנו. האמת זה לא מתחיל ככה, הסיפור הוא הפוך. הם מתחילים לבנות, ודריווש מאשר. כן? בפעם הזאת, כשהם מקימים את הבית השני, הם מקימים אותו בשמחה. זו המקום שנאמרה המילה, שמחה גדולה מאוד. אז כי? ממש מהם. אז בוא נקרא רגע את הפסוקים ונראה את המהפך, כי זה מהפך ממש מביל. הם, הסיפור מתחיל בראש השנה. בראש השנה באים עזרא ונחמיה והם קוראים בתורה, ונקרא לכם את הפסוק. ויום הנחמיה הוא התרשתה ועזרה הכהן הסופר והלווים מבנים את העם לכל העם היום. קדוש לאדוני אלוהיכם, אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומעם את דברי התורה. ראש השנה הם בוכים. למה? הם רואים איזה גודל החזון של עם ישראל, ואיזה קוטן המציאות שבה עם ישראל נמצא, כאילו, הכל כזה 42 אלף במקום שיבוא 420 אלף. אוי הרב, אני לא מצליחה להבין את הסיטואציה, אני יכול להסביר שוב. הם עולים לירושלים, בזמן דריווש השני כבר מדובר, כן? יש אישור שני, פעם נוספת לבנות בית מקדש, אבל אין, העם לא עולה, עולה חלק קטן מהעם, ומגיע ראש השנה, קוראים בספר התורה, העם שומע את תקיעת שופר ומתחיל לבכות. למה? אומרים, אנחנו בבאסה, אנחנו בבוץ, מצבנו עגום, בוכים, ראש השנה בוכים. עזרא ונחמיה וכל הלוויים עוברים באנשים, תפסיקו לבכות, ראש השנה היום, תשמחו, תתעודדו, תתחזקו. למה? השם אוהב אתכם, חדוות השם אוהב אתכם. בסדר? זה הסיטואציה, ברורה הסיטואציה? הם מצליחים. זאת אומרת, וילכו כל העם לאכול ולשתות ולשלוח מנות ולעשות שמחה גדולה. כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. הבינו שהשם אוהב אותם. וזו התחלה, ובעזר השם, עוד מעט, יהיה בית, וגדול יהיה בית הזה אחרון מן הראשון, ונותנים להם כוח ואומץ ועידוד, והופכים את הבכי לשמחה גדולה. אבל אמרנו שיש פה יותר, נכון? מגיע סוכות, שבועיים אחר כך, והם עושים סוכות, ויצאו העם והביאו ויעשו להם סוכות, איש על גגו וחצרותיהם, בחצרות בית אלוהים, ורחוב שער המים, ורחוב שער אפרים. פסוק יחידי בכל התנ"ך כולו. ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות, וישבו בסוכות, כאילו עשו מימי ישוע בן נון כן בני ישראל עד היום ההוא, ותהי שמחה גדולה מאוד. פעם יחידה בכל התנ"ך כולו. עכשיו אספר לכם סיפור שהוא קצת חוויה אישית. הלכתי לחפש בכל המאגרים שיש היום, הרבה מאגרים, איפה מישהו פירש למה הייתה פה שמחה גדולה מאוד. מצאתי פירוש שלשמוע אותו זה לבכות. כתב אותו הרב טייכטל בשואה, בשנת תשין דלת. אושן הרבה בבודפסט. תשין דלת זה שיא השואה. שיהדות הונגריה, חלקה נשלחה ברכבות לאושוויץ, וחלקה בצעדת המוות. לקחו אנשים, הצעידו אותם ברגל, בקור, בכפור של אירופה, חלקם הגדול מת בדרך.
והם בדרך להשמדה. כבר ברור, בתקופה הזאת ברור לחלוטין מה קורה שם במחנות, לא כמו בהתחלה. יהדות אירופה נמחקת, עולה באשן יום-יום בכל המחנות, והרב טייכטל נשאר עדיין בבודפסט, אוסף את הקהל במרתף של בית כנסת בבודפסט, הוא אמר להם, נספר להם את הסיפור הזה של שמחה גדולה מאוד, הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם משהו, למה הייתה פה שמחה גדולה מאוד? כי הם באמת נמצאים במצב הכי עגום, ובטבעי הם בוכים, כי הם רואים את הגודל של בא מלך העולם, אומר, ואז בא עזרא, באים עזרא ונחמיה, אומרים להם, מבכי לא יוצא כלום. אתם צריכים עוז, תעצומות, אמונה, עוצמה, חזון, השם איתכם, קומו ועשו. והם קולטים שמהבכי לא בונים כלום. תבנה מהעוצמה, תתעורר, תתהפך. הם מתהפכים, בהתחלה לשמחה גדולה, ואחר כך הם מצליחים להגיע לשמחה גדולה. אומר להם, אנחנו צריכים לשמוח שמחה גדולה מאוד. מה בא לכם בעיניים עכשיו? לא דמעות? בודפסט, תשעים ד', זה מה שאתה מצפה? יש לו ספר שנקרא, הם הבנים שמחה. זה שם הספר שלו. הוא נכתב אגב, הספר הזה עם הכותרת הזאת נכתב בשואה, בבודפסט. אומר, עם ישראל יקום, יעלה לארץ, יבנה את הארץ, יבנה את ירושלים, הארץ תפרח, השמה תתהפך לברכה, עם יתעורר בתשובה, עם יחזור לחיים. הם הבנים שמחה. בסוף, נערו אליו כל הגויים. על זה אני שמח. ועל זה אתם צריכים לשמוח, הוא אומר לתושבי הקהילה שלו. בשנת תפשין דלת, הושענא רבה, במרתף של בית כנסת בבודפסט. מזעזע. ממש רבי עקיבא. ממש רבי עקיבא. רואה שואלים מוצאים בקודש הקודשים, וצוחק. לא צחוק של אשפוז, צחוק של חזון, שאומר, אנחנו נהפוך את הכאב הזה לבניין. אנחנו נהפוך אותו לילדים משחקים ברחובותיה. אנחנו יודעים את הדרך. אני אקים את רב שמעון ואת רבי מאיר ואת רב יהודה ואת רבי ואת כל ה... ונקים משנה ונקים גמרא ונקים תוספות ונקים רש"י ושו"ת ורבי יוסף קארו והאריז"ל. ותיבנה ירושלים. ארוך ארוך, דרך ארוכה, דרך ארוכה. אבל בלי שמחה גדולה מאוד, אי אפשר דבר כזה לעשות. זה הרב טייכטל. אין הבנים שמחה. וזאת, המהפכה שמי שמחוללת אותה, זאת אסתר. הרי אסתר בעצמה, היא בעצמה על הפנים. איך מתחיל הסיפור של מגילת אסתר? נכון? שמרדכי אומר לה, לכי למלך, היא אומרת לו, אין מצב. 30 יום הוא לא קורא לי. הוא לא רוצה אותי. אני כבר לא אטרקטיבית בעיניו. יש לו אחרות כנראה. אין מצב שאני אלך למלך. הוא אומר לה, מה זה לא? לכי למלך! יהיה גזרה, להשמיד להרוג ולאבד! היא אומרת, אתה לא יודע שמי שבא למלך, בלי לגרח, אחד אותו להעמית? היא, אין, חלס, שר חיני בעיניו. אומר לה, מי יודע אם לעת כעות הגעת המלכות, תתהפכי, תתהפכי. והיא מתהפכת. היא מתהפכת מהבכי לעוצמה. לא לעוצמה, למלכות. ותלבש אסתר, מלכות. כל אחד רואה שחסר פה המילה בגדי, נכון? ובצדק. כי בגדי מלכות תמיד היה לה. מה היא לבשה? רוח. התהפכה לה הרוח. היא אומרת ככה, אז אני עכשיו
מתעשתת על עצמי. חכמנו אמרה, אמרו, היא אמרה, אני רגע, מה? אני הרי בת מלכים אני. אני הרי צאצאית של שאול המלך. משכבו ומעלה גבוה מכל העם, מי זה? מה? אני מתקפלת מול החשבורוש הזה? היא חוזרת למקום הפנימי שלה. לובשת מלכות, באה למלך, אומרת לו, הכנתי לך כבר סעודה, אדוני, בוא. אתה והמן, היום, אל המשתה. על המילים, יבוא המלך והמן היום, כולנו מכירים, זה י' כו' כ'. כשהיא אומרת לו, אתה בא היום, ברוכה? אומר לו, מה היום? מחר, יש לי פגישות, קראתי, היומן, תדברי עם המזכירה. אין מזכירה, אני פה המלכה, אדוני. על זה השם י' כו' כ'. על יבוא המלך והמן היום. מה קורה למלך? סליחה, מחילה לא התכוונתי, זה לא... לפי דעת השרבית. לפי דעתי רעד עם היום, כשהוא רואה את השרבית הוא רעד קצת. מה זה הדבר הזה? היא לבשה מלכות. היא באה היום, נו, הוא בא למשתה, אומרת, מה רצית? בשמה הזקת אותי, בשמה פתלתי כל הפגישות. מה היא אומרת לו? תבוא מחר. כמו פקיד טוב. מה זה תבוא מחר? אדוני, אני פה המלכה, אם לא ברור לך. ומה הוא אומר? מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. היא מגיבה כמלכה, הוא מגיב בהתאם. תזכרו מה אמרה שלושה ימים קודם. אף היא הייתה באיזה רוח נפולה הייתה לה. ואיך זה מתהפך. הרוח שלה מתהפכת, הרוח של העם מתהפכת. ממקום של נהנו מסעודת אחשוורוש, הם פתאום נקהלו, עמוד על נפשם. עם שהיה מרמס, פתאום הופך להיות אורה, שמחה, ססון, בעיקר, לפני שהם מנצחים בכלל את אחשוורוש, את המן. אחרי שתולים את המן, לפני שהם מנצחים את הי"ג אדר. הרי כל הקרב בין היהודים לבין אויביהם היה בי"ג אדר. אגב, יחסי כוחות בלתי אפשריים. לכל הפחות היה יהודי אחד מול 400 גויים. כן? 127 מדינות מפוזרים. יש בעולם 99.75, 75, זאת אומרת, הם 25... הם 0.025%. רבע אחוז. רבע אחוז. הם רבע אחוז מהעולם. מולם יש פי 400 מהם. מה הסיכוי שלהם? אפס. אבל כשהם באים עם עוצמה, באים עם גבורה, באים עם אמונה, באים עם יכולות, עם אנרגיות, נפל פחד היהודים עליהם. העולם רועד, היהודים קמו. כולה רבע אחוז, העולם כולם רועדים. למה? כי הם באים בשמחה גדולה. זה מה שיוצר בדור הבא את השמחה הגדולה מאוד. להפוך את רוח הנחיים לרוח גבורה. זה הסיפור, אסתר. זה הסיפור. היכולת הזאת היא להפוך, ואת הסיפור הזה לוקח הרב טייכטל ואומר, אם זה בונים בית מקדש, אתם, הוא אומר לאנשים שם בלב השואה, צריכים להיות לא שמחים, לא שמחים שמחה גדולה, אלא שמחים שמחה גדולה מאוד. ומזה הספר שלו יצא. ומזה הוא חולל, ועדיין מחולל, מאותה רוח של המרתף שם בבודפסט, מאותה רוח, עד היום הוא מחולל, עד היום הוא נוגע באנשים. הספר שלו נמצא סביבה בבית, אני מסתכל בו, קורא בו, שואב ממנו כוח. ממה אני שואב כוח? מהיכולת להפוך רוח. כתוב בזוהר שבאיך לדמשיח, יש כתוב על שער הכניסה, מי שלא יודע לעשות את הדבר הזה, לא יכול להיכנס לפה. להפוך מר למתוק, חושך לאור.
רע לטוב. זה לא שמחה סתם, זה שמחה גדולה מאוד. אם אנחנו רוצים משיח, אנחנו רוצים גאולה, אנחנו צריכים לאחוז במידה הזאת. זה מה שבנה את הבית השני, וזה מה שבנה את הבית השלישי. יש בגמרא כתוב משהו פלא. פלא. כתוב בגמרא, למה כתוב בסיפור של נחמיה, כי לא נעשה מימות יהושע בן נון כן, וכי אומרת הגמרא, מה? וכי תעלה על דעתך שמימות יהושע ועד ימי נחמיה לא עשו סוכות? ברור שעשו סוכות. אלא מה לא עשו? בשמחה. בשמחה. אומרת הגמרא, תשים לב, שאצל יהושע, הייתה יכולת להיות שמחה גדולה. תפתחו ספר, יהושע לא מופיע מלא שמחה. מה עשה? תכנסתם לארץ, קיבלתם הכל מוכן, חלס, נפלו לכם חומת יריחו, תעשו הלל. אין. באדישות. נפלו את החומה, טוב, לך לישון. מה הלך לישון? איפה הלל? איפה מה? ידעתם תקוע בשפה בשביל להפיל את החומה? לא יכולים תקוע בשפה בשביל להגיד תודה רבה? אין. אמרת, מה זה ביקורת על יהושע בן נון? איך לא עשית שמחה? שמחה, אפילו רק שמחה. לא שמחה גדולה, זה מוגזם לבקש, בטח לא שמחה גדולה מאוד. אמרת הגמרא, בכוח השמחה הגדולה מאוד שהייתה לנחמיה, הם ביטלו יצרד העבודה זרה, ושימו את עיניו של היצרד העריות. יש יצרד העריות, לא לגמרי, אבל החלישו מאוד את כוחו. בכוח מה? בכוח השמחה הגדולה מאוד. המסקנה מכל מה שאמרנו היא מאוד ברורה, אני חושב, לא? שכל אחד וכל אחת צריכים לאמץ לעצמם מה? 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 שמחה. מה? שמחה גדולה מאוד. זה עבודה. זה עבודה רוחנית. זה לא עבודה שבה, אומרת, אני שמח, שמחה גדולה מאוד, כי קיבלתי קפה עם קצפת ודובדבן. לא. זה צומח ממציאות ממציאות לא פשוטה. אבל כשאתה מצליח במציאות הלא פשוטה הזאת לייצר את המבט העוצמתי, הגדול הזה, מזה יש שמחה גדולה מאוד. שלמה לא עשה את זה. ולכן החרב הבית. כשהם מייסדים את הבית השני, הם לא עשו את זה. לכן נעצר הבניין. נעצר הבניין. אבל כשהם מצליחים לייצר את המקום הזה, נבנה הבית השני, ועליו נאמר גדול, יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. וצריך לומר, בית שני היה חסר בו חמישה דברים. לא היה שלוחן, לא היה ארון בבית שני, לא היה לוחות בבית שני, לא היה קרובים בבית שני. והוא היה יותר מבית ראשון. איך יכול להיות? הנה. גם אם הארון ימצא במרתפים, והקרובים במרתפים, והלוחות לב המקדש במרתף, אבל יש לך שמחה הגדולה מאוד, אתה מנצח. אתה מצליח להשבית יצר את העבודה הזרה מן העולם. נכון, לוקח תהליך, לא ביום אחד, אבל אנחנו רואים, הנה, זה עובד. זה עבד להם. זה עבד להם, אין היום עבודה זרה. יש, בשוליים. אפילו יצר את העריות, שאנחנו בטוחים שהוא מציף את העולם, הוא לא רבע אחוז ממה שהיה בתקופה שלהם. מה? בטח. לגמרי, אם בתקופת יוון, הנועל היה שכל אישה שמתחתנת, בליל חופתה היא הולכת לבלות אצל המושל, וזה היה חוק עולמי. אנחנו אפילו לא מסוגלים לתאר את התיעוב הזה, אבל זה היה נועל. נועל. אבל גם אין בעולם דבר כזה. אם איזה מלך, איזה מושל, ראש ממשלה, רק יעשה אחד פעם כזה, לא כל יום, הוא ימצא את עצמו בחקירות, בכלא.
כבר אף על זה נשיא, ואף על זה, אף על זה שרים, ואף הוא קצינים, ואף הוא ניצבים במשטרה ובצבא. מי שיעיז דבר כזה לעשות, אפילו לא זה, אפילו 10% מזה, אין. לא פה ולא בשום מקום אחר בעולם. העולם התנקה חלקית מהקליפה הזאת. כן. כן. שיש בעולם שמחת שקר. אבל למה דווקא שמחה מופיעה פעם ראשונה? כי כשזה לא בשל, אדם שמח כשהוא הגיע לתוצאה. אדם סיים מסכת, עושה סיום מסכת, שמח, נכון? יש לו איזו תוצאה. אז זה אמיתי, כן? אדם יצר בעצמו מקום רוחני, כמו שתיארנו עכשיו, בבית שני, כן? יצר איזה משהו רוחני, גדול, מהפך נפשי, וואלה, מגיע לך לשמוח. אבל מה קורה שם? שם הרי הוא משקר. הוא יוצר מצגת שקר של שמחה. כן? מה, אתה באמת? הרי כל השפה של לבן היא בכאילו. אחי, מה, אני, כן? הוא מנסה להושיב אותו בכוח, ולא נותן לו לצאת, והוא רודף אחריו אפילו, נכון? אבל הוא אומר לו, לא, אני, הוא מצגת שקר. אמרתי, תיזהרו משמחת שקר. יש מסיבות. יש מסיבות, יש טרנס, יש יין, יש שבקות, יש סמים, יש חומרים, יש מצגת שמחה. יש, העולם מלא משמחת שקר. הנה, למדת. שמחה אמיתית זה שמחה שהיא תוצאה של מהפך נפשי, תוצאה של עשייה, תוצאה של בניין, תוצאה של כוחות אמיתיים, לא חומר כזה ולא חומר אחר. אבל לא עשיתי שום כאילו, למה אני צריכה לעשות? שמחה, שמחת אמת, לא שמחת שקר. השמחה של לבן היא שמחת שקר. הוא לא באמת שמח. הוא יוצר, יוצר... מה? מה אני צריכה לעשות אז? את בונה מקום בנפש. את בונה בית, את מתחתנת, אתה תהיה שמחה, היא לילדים, תהיה שמחה. תחילו לזחול, תהיה שמחה. תגיד, אבא, אמא, תהיה שמחה. עכשיו את שמחה שאת בונה בתוכך מקום רוחני יותר חזק, יותר נכון, מבט יותר נכון, אמונה יותר גדולה, גבורה יותר גדולה. כן? בבקשה. גם המשך למה שאישה עלה, איך אדם יכול ממש לראות את התהליך הלודתי, שהוא בונה קניין בנפש של שמחה אמיתית, שהיא באמת לא שמחה שבאה מדברים טובים, וגם איך אפשר להתפלל מתוך שמחה אמיתית. איך להתפלל מתוך שמחה אמיתית? האריז"ל כותב, עיקר רוח הקודש של האדם מגיעה מתוך שמחה. הוא כותב בשאר הכוונות בהקדמה, תפילה חייבת לבוא מתוך שמחה. אומר, כמעט כל ההשגות האחרונות של האדם מגיעות משם. תפילה מתוך שמחה? תפילה מתוך שמחה, חיים מתוך שמחה. זה יכול להיות גם תפילה, לא מהסיבור תפילה מהלב? בוודאי, מה זה יכול? זה עיקר התפילה זה מהלב. והרב אליהו היה רגיל לומר, איך מתחילים את זה? אתה בבוקר. אתה קם בבוקר ואתה אומר, ברוך אתה השם פוקח עיוורים. וואי! יותר משקר מבקבוק יין, הברכה הזאת. ברוך אתה השם זוקף פופים. וואו! איזה שמחה! אני מתעלף מרוב שמחה. ככה, כל אחד בברכות השחר, הרב היה אומר, תברך אותה, ככה. לא צריך, זה לא קשה בכלל. זה הכי קל בעולם. טיפה מחשבה על הברכה, אתה מתעלף מרוב שמחה. רק תתבונן טיפה. השם מזורחת. וואו! איזה תודה. איזה תודה. שם, איזה יופי. רק לראות את העצים צומחים. איזה שמחה. זה אמיתי. זה רק עניין של מבט.
מתוך השמחה הזאת, אתה לא הולכת לישן נרגילה ולישון. מתוך השמחה, אתה, יש לך כוח לפעול, לעשות, לתקן, לייצר, לבנות, לעשות. אבל מתוך, ככה, זה רבי עקיבא, מתוך השמחה, הוא בונה 24,000, נכשלים, הוא לא מתמוטט, בונה את החמישה שהם בנו את בית ישראל, אדם. השמחה של אבא בנים שמחה, הרב טייכטל, היא שמחה שבנתה. הוא לא אומר, אז אני בוא בשואה, במרתף, אז אני... לא, אני אכתוב ספר לדורות הבאים. אגב, סיפר לי הנכד שלו, שבאופן פלא הספר נמצא. זה ממש פלא איך הספר שלו נמצא. כאילו, בטבע היה אמור להישרף יחד עם הספר שלו. נרצח בסיום השואה, לא בתוך המחנות, באיזה רכבת, איזה גוי הרג אותה במכות. ממש בסיום השואה. אבל הספר שלו נקבר עם הבית שלו בבודפסט, ומישהו מצא אותו, אבל ידע מה, הוא כתב יד. בקיצור, ממש באורח פלא, הכתבים שלו התגלו, והיה תמיד חכם עצום. אבל הפלא שהוא, הוא כתב ספר, הוא הבין שהוא כבר, הסיכום שלו לצאת משם, מגיע הפכה, הוא לא גדול, אבל הוא כתב ספר בשבילנו, שאנחנו נהיה בשמחה גדולה מאוד. ובאמת, איך קמה המדינה הזאת? אם לא אנשים מלאי אמונה, מלאי אמון, מלאי שמחה, מלאי חזון, מלאי מסירות, אם לא זה, בחלום הייתה קמה המדינה. בחלום. בחלום. כותב רבי אלעזר הזכירי לפני כ-500 שנה, בעל ידיד נפש אב הרחמן. לפני 500 שנה, מה היה פה בצפת? קדחת ומלאריה? באמנות מוגברות. מה היה פה? שלטון של עריצות של, של טורקים? מה היה פה? כמה יהודים היו פה? נער יספרם. אומר רבי אלעזר הזכירי, וצריך אדם לשבת בארץ ישראל בתוך שמחה. כבן השב אל חכימו. כי כל הגלות באה לנו, כי בכינו בחטא המרגלים. וכל הגאולה תבוא לנו מתי? שנהיה בשמחה, פשוט, כך אומר רבי אלעזר הזכירי. הוא אומר, התיקון זה לעלות לארץ בשמחה. כי דבריו כותב, רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, עלה לארץ לפני 280 שנה, שנת תפקוף ג' הוא אומר, והיה כי תבוא לארץ, אין שמחה אלא בישיבת ארץ ישראל. כשהוא על הארץ, רבי חיים בן עטר, המצב בארץ היה בקנטים. יהודים לא העיזו לו לשבת בירושלים בתקופת אור החיים הקדוש. יהודים לא העיזו לו להתקרב לירושלים. הוא מצליח עוד לארץ עם כמה? כמה אנשים עולים איתו, אור החיים הקדוש, גדול העולם. מי כמה אנשים באים יחד איתו לארץ? מיליון? לא. 100,000? גם לא. 1,000? גם לא. 100? גם לא. 50? גם לא. והאור חיים הקדוש עולה לארץ עם כמה אנשים? 30 איש. והוא אומר, וואו! והיה אין שמחה אלא בישיבת... אתה אומר, אחי, על מה אתה שמח בדיוק? 30 איש. מזה תביא משיח? 30 איש. מלא 300,000 איש. 3,000,000 אנשים. עם זה אפשר להתחיל לזוז. הוא לא אומר את המשפט הזה. הוא אומר, 30? תתחיל! בזכותו אנחנו יושבים פה עכשיו. בזכות רבי אלעזר הזכירי, בזכות רבי יוסף קארו, בזכות הארי, בזכות כאן אנשים אלה שבאו ככה. לא בזכות הבכיינים. כשנכנס אדם מרבים, בשמחה גדולה מאוד. כשנכנס אדם מרבים, בשמחה גדולה מאוד. חודש טוב. כן. יש איזשהו מקום כאילו לא יודעת איך להגיד את זה, לדמעות. יש, בטח. דמעות לשמחה. כאילו אפשר לבטל את זה, כאילו. בוודאי שלא. הדבר הוא חשוב ממש. יש גם בתפילה תחנון. הוא שלב קטן בתפילה, זה חשוב. שאדם לא חי בסרטים. כאילו הוא עמוק, אבל גם. גם עמוק, ודאי. אבל הוא לא, אבל מכיוון שהמקום שלו הוא מקום מצומצם ומוגדר,
אז הוא לא מביא את האדם לייאוש, אלא לתיקון. אני אתקן את הנקודה שחסרה. וזה בסדר גמור. מצוין. יש מקום לדמעות ולצער ולתחנון, ויש אפילו יום כיפור שהוא כולו תחנון. ברור שיש, אבל זה לא החיים שלנו. יש שלב הכרחי בחיים. אני נוסע עם אוטו. כל יום הוא במוסך, אז תחליף את האוטו. הוא מדי פעם בא למוסך, אחת לכמה חודשים, באים למוסך, מחליפים שמן, מחליפים זה, מחליפים זה, והם תקנים פה שניים הברגים, והוא נוסע. אבוי לאוטו שהוא חצי יום במוסך. גם אנחנו, אמורים להיות במוסך מדי פעם, אבל האוטו אמור לנסוע, לא אמור להיות במוסך. חודש טוב.